רק לכבוש את העולם, אז הגיע לשער גן עדן. שם אמר להם, תפתחו לי את השערים. עלו לו מבפנים, פתחו לי שערי צדק. צדיקים הם באים אל השערים האלה. אז כאשר הבין שאולי זה לא המקום שלו, אז מה להם, אז תביא לי משהו משם. הביאו לי גלגל קטן. לא ידע מה זה, כאילו, אלכסנדר מוקדון, זה מה שיש לכם להביא? אמרו לו משם, שים את כל הכסף והזהב שצברת לצד אחד של המשקולת. הגלגל הקטן הזה, תשים אותו בצד השני. הכל יתקן לשם. אמר, מה זה? אמרו לו זה, גולגולת העין, שאת פה לא שבעה, לא תשבע. תפזר עליו קצת חול, תראה מה קורה. פיזר עליו מן האפר, הכל יתקם הפוך. כן, תאווה אל העיניים, תאווה אל העיניים. היא באה בעקבות חוויית החיסרון. מי שיוצא לכבוש את העולם, אף פעם עיניו לא תסבנה. אבל אם הוא יביט פנימה, הוא יגלה, הוא לא כזה רעב. אפשר להמתין ולמצוא דרך אחרת. Thank you.
כיצד היא גוחה לסור לנפשו, אבל מתי הסור מגיע? מאיפה מגיע? מאוחר שבחוץ?